בן כמה הוא? בן כמה היה? וישר לוחים אותו לצבא. סבור אני שצריך יהיה לבדוק פעם נוספת את הרגע בו נודע לי על מותו. בוקר, השמיים פתוחים, ימים אחרונים של שנת הלימודים. לראשונה כאילו עבדה לי תחושת הזמן. מגיע בפעם הראשונה באיחור לבית הספר, ואז אני מגלה שהמנהל רודף אחריי. אבל אני מתעלם ממנו. רגע אחד, זה לא חשוב, עזוב אותם. אתה צריך לבוא איתי. יש איזו ידיעה בשבילך. שעות בבקעת הירדן נהרג מיד כנראה בלי איסורים עדיין לא גם לא לאוניברסיטה אתה הראשון בתפסים הוא כתב את שמך. תקשיבו נא. נסעי אל עד בטיסה מספר 333 לניקוסיה. מתבקשים לסור לאולם יציאות לביקורת דרכונים ומכס. תודה. משום מה נתן את כתובת בית הספר. לפני שלושה חודשים לאחר היעדרות של שנים רבות הגיע עם משפחתו מאוחר בלילה בטיסה שהשתבשה דרך המזרח הרחוק שש שעות המתנתי בשדה התעופה כבר חשבתי שלא יגיעו
כאילו לא ירדו ממטוס, אלא חזרו מטיול. בקושי אני מזהה את בני, והוא שכבר ראיתי אותו רווק אבוד. הנה הוא בעל, אב, כמעט פרופסור. מדברים אנגלית, אומרים שאני דומה לו. הייתי מסוחרר מזה. ואנחנו לא ידענו שהוא חזר. לא סיפרת דבר. השתיקה שלך. חשבתי שלא תזכרו אותו. בן כמה הוא? בן כמה היה? בן 31. אבל ישר לבקעת הירדן? באמת מוזר. לא שיערתי שעוד ימצאו בו תועלת. מה עם אשתו? אמריקאית, אפילו עברית אינה יודעת. ומי יש לה בארץ? אף אחד. והילד? בן כמה הילד? עדיין פעוט. אולי בן 3. מה יהיה איתם עכשיו? אני אהיה איתם. המון כל כך. כשהודיעו לי בטלפון לא רציתי להאמין. אולי גם אתה רוצה לדבר איתם? לא, אין צורך. מותר שיקחו אותך. הם כבר יודיעו לאשתו, לאוניברסיטה. לא, אין צורך. אני עצמי הודיע לכולם. אסע לירושלים. אני רוצה שמישהו יקדים אותי. זה לא ייתכן. לא תוכל לעשות זאת לבד. צריך להתקשר לצבא, הם יבואו לקחת אותך. וצריך גם שמישהו ירד לבית החולים. כלומר, לזהות שם. אתה מבין? אני אזהה אותו. לאן אתה הולך? מה נוכל לעזור לך? כל בית הספר עומד לרשותך. תאמר למה אתה זקוק. אינני זקוק למאומה. אני אלווה אותך. אלך איתך. זה שיגעון שתלך מפה לבד. אולי מישהו יסיע אותך. למה לנסוע? אני סמוך כל כך לביתי. אתם לוחצים עליי שלא לצורך. הניחו לי.
אבל היית צריך לפרוש. אז למה לא פרשת? איך אפשר היה לפרוש? הרי מלחמה פרצה, ואני ידעתי שהם זקוקים. מה אתה קשור למלחמה? גם המנהל חשב שאין קשר ביני לבין המלחמה. והמנהל הסכים שתישאר? לא, אפילו כבר הוציא אותי מתוכנית הלימודים. אבל אני התעקשתי. באתי בתחילת השנה ונכנסתי ישר לכיתה ועליתי על הקתדרה. פשוט באתי ונכנסתי לכיתה. ומה הוא אמר? הפסקתי לדבר איתו כבר 3 שנים. לא איתו ולא עם איש מהמורים, רק עם התלמידים. אתה עדיין מלמד תנ"ך? כן. אם כך הכל כרגיל. כן, כרגיל. מלבד כמובן התלמידים הנהרגים. אבל המלחמה לא תימשך עוד. אתה אינך חש בסימנים? אני לא חושב שאוכל להסביר לך. אפילו אם אתן לך חומר, ספק אם תצליח לעקוב אחריו. מה עוד שהכל באנגלית. אלה הם ניסיונות חדשים, משהו בין היסטוריה לסטטיסטיקה. השיטות עצמן מהפכניות כל כך ש... אני לא חושב שאוכל להסביר לך. תשארו יום נוסף. אי אפשר. צריך להתארגן, צריך למצוא בית, צריך למצוא סידור בשביל הילד. Thank you.
אני אסיר תודה לך, ידידי המנהל, על אשר נתת לי פעם הראשונה את הזכות לשאת במקומך את נאום הפרידה לבוגרים שלנו. אני יודע, לא קל היה לך לוותר, כי גם אתה מחכה בחיליון נפש לרגע שבו תוכל לנאום כאיש רוח כנגד ההורים החרדים שלנו, אל הצעירים הללו בימים משונים אלו. ומי לא יתלהב היום לנאום בפני הצעירים? הרי תאווה ממש אוחזת בנו לדבר אליכם, תלמידים יקרים, מגודלי שיער, כבדי לשון, סתומים משהו, ועם כל זה היכולת והנכונות למות, להתחפר בבונקרים במשך חדשים לאש תופת, להסתער בלילות על גדרות תיל לא מוכרים, צעירים כל כך, אבל ממושמעים, מדהימים אותנו בצייתנותכם. הלוכן, הורים יקרים, הורים נכבדים, אינני מדבר אליכם כסקן המורים, אלא כמי שהפסיק להיות אב. הרי אתם רואים, באתי כמות שאני, עטור סקן אבילים, בבגדים אפילים. אין לי בשורה, אבל אני רוצה לעודד אתכם. הנה גם לי נפל בן, כבר לא צעיר. אני מבקש שתסתכלו עליי, שלא יבוא עליכם במפתיע, כי הנה אני הייתי מוכן לנפילתו, וזה היה כוחי ברגע הנורא. וכבר באותו יום שישי שבו הודיעו על מותו, הולך לזהות אותו. בודד מאוד, כבר התחלתי לחשוב לכם על הדברים שעשה בפניכם, איך מהצער הפרטי שלי תאיר לכולנו אמת משותפת. אבני,
אני לא חושב שאוכל להסביר לך. אפילו אם אתן לך חומר, ספק אם תצליח לעקוב אחריו. מה עוד שהכל באנגלית? בן 31, כמעט פרופסור, בן יחיד. בשנים האחרונות לא ראיתי אותו. רק לפני כמה חודשים שב מארצות הברית. כמעט לא זיהיתי אותו עכשיו. משאיר אישה אמריקאית צעירה, לא ברורה. משאיר לי ילד. מחקרים לא גמורים. ילדינו נהרגים ואנחנו נשארים עם החפצים. אפילו אם אתן לך חומר, ספק אם תצליח לעקוב אחריו. זה לא הוא. אתם כנראה טועים. רק השם נכון. סבור אני שצריך יהיה לבדוק פעם נוספת את הרגע בנודע לי על מותו. בוקר. רגע אחד, זה לא חשוב. עזוב אותם. אתה צריך לבוא איתי. יש איזו אידיעה בשבילך. בוא. לפני כ-5-6 שעות, בבקעת הירדן, אפילו לא לאוניברסיטה. בתפסים כתב את שמך, משום מה נתן את כתובת בית הספר.
צריך להתקשר לצבא, הם יבואו לקחת אותך. צריך גם שמישהו ירד לבית החולים. כלומר, לזהות שם. לבד? זה יכול להיות. איך שלחו אותך לבד? הלא זה לא רק זיהוי, זה... זה גם פרידה אחרונה. אני מרגיש שאני חייב לך הסבר, אבל אין לי הסבר. דבר לא מובן כאן. אין לי מילים. יש מדרש נפלא, מלא חוכמה, אבל אני לא רוצה להטריד עכשיו. הימים הטרופים, האיומים הללו. אני רץ מלוויה ללוויה. נשאר כאן אין תכלית, אנחנו צריכים לחזור לירושלים, ואם אפשר עוד לפני כניסת השבת. צריך לחזור אל המקורות, אל החטיבה, אל הגדוד, אפילו אל הפלוגה עצמה. לכן כדאי שתתגבר אם נותרו בך עוד כוחות. הפעם לא ניתן לך ללכת לבד. אדוני המנהל, הוא מפחד ממני. היטב אני מכיר את המבט הזה. הדממה הזאת, כאילו נהפך הכל. איך לתת לך קצת טעם? תעירוף גמור. איך? הכל חוזר ומתמלא עם היסטורים. הסבלנות האינסופית. אנחנו הנעים במעגל אחריכם. נשארו רק קצת טקסטים וחרסים. משהו משתבש לי פתאום. כל זה לא היה אלא הקדמה. גוון חדש של גבעות. אני מגיע לעיקר דבריי. סיגור.
במה אתה עוסק? אני מורה. מורה לתנך. כך שיערתי. לפי העברית שלי. מה בעברית? אולי נשארו עוד מליצות? לא, לא. אין בכלל מליצות. אבל העיניים. המבט הזה בעיניים. היה לי מורה להיסטוריה שהיה מתבונן בדיוק כמוך. איזו היסטוריה? היסטוריה יהודית. הוא היה דומה לי? כן. למרות ההבדל? איזה הבדל? בין היסטוריה לתנך. זה ההבדל. מה נראים חברה? אני מגיע לעיקר דבריי. כל זה לא היה אלא הקדמה. אדוני המנהל, חבריי המורים, אני מרגיש צורך למור כמה מילים אל אלה בינינו העלולים להיעלם. המבט ראשון העלמות שלכם סתמית. חסרת משמעות, מיותרת, כי מבחינה היסטורית כל כמה שתתעקשו, שוב יהיה מותכם רק חזרה מייגעת בתפורה קצת שונה. במן חדש של גבעות, שרטוטים אחרים של המדבר, זן שונה של השיחים, סוג מדהים של כלי נשק. אבל הדם אותו דם, והכאב מוכר לנו כל כך. אבל במבט שני, מבט שני אחר, כאילו נהפך הכל. היעלמותכם מתמלאת משמעות יוקדת יותר. מקור מסעיר להשראה נפלאה ממושכת. כן, זה הוא. דודו, איפה הגרעינים? הודיעו שנהרגת. איפה הדיסקיות שלך? הם היו קשורות לתחבושת. איפה התחבושת שלך? נתתי לו לחובש אחרי התאבלות. לא זוכר כלום. נכון, תחבושות, אבל דיסקיות לא היו דיסקיות. על ההרוג מצאתי דיסקיות, אז שמתי אותם על הצוואר שלו. בכלל לא הייתי צריך לחבוש אותו. כבר היה הרוג שניגשתי אליו. לא זיהיתי אותו. בכלל אני לא שייך ליחידה הזאת. במקרה סיפרו אותי הנה. אני צריך לחזור ליחידה שלי. החבר'ה שם משתחררים. בכלל מה אני עושה כאן אני לא יודע. אתה רואה בעצמך. איבוד זמן כזה. חוסר טעם. Thank you.
עדיין צריך לבדוק את הרגע בו נודע לי על מותו. בוקר, ימים אחרונים. אני קם באיחור, המום, כמו לאחר מחלה, ישר אל מול השמש. הנה הם מביטים בי, אבל כבר אינני חשוב ביניהם. איבדתי את השליטה. הם נפרדו כבר ממני. כבר אני שייך לעבר. היטב אני מכיר את המבט הזה, אבל מעולם לא חששתי ממנו, שכן ידעתי לבסוף הם שווים. לאחר כמה שנים אני מגלה אותם עם בעליהם ונשותיהם, רצים אחר הפעוטות שלהם, כפופים משהו. וכשהייתי פגש אותם ברחוב נבוכים, עם סל מצרכים הייתי שב ומשתלט עליהם. אפילו לשנייה, לשבריר של שנייה. אבל בשנים האחרונות הפרידה נעשית קשה. הולכים למדבריות הרחק. ויש שלא שווים, אחדים נעלמים, ומשהו משתבש לי פתאום. אני נשאר מוטרד. הכאב הזה שלהם, היתרון של חוויה שאין לי חלק בה. גם אלה שחוזרים, משהו מצואף ביניהם. מסתכלים עליי כאילו רימיתי אותם, כאילו בחומר הלימודים רימיתי אותם, כאילו כל מה שלימדנו אותם, החוקים, המשלים, הנבואות, הכל התמוטט להם משם באבק, בלהט אש, בלילות הבודדים. כל זה לא עמד במבחן מציאות אחרת. אבל איזו מציאות? האם באמת משהו משתנה? אני מתכוון, הסימנים המדומים האלה של המהפכה. רגע, זה לא חשוב, עזוב אותם. אתה צריך לבוא איתי. יש לי איזו רעים לי המשך. לפני 5-6 שעות בבקעת הירדן נהרג מיד.